ויען שמעון ויאמר לו לאנטיוכוס. לא, תקשיבו, זה שווה לשמוע את זה. אתם תרצו לחזור על זה בימים הקרובים למשפחה שלכם בדוק. ככה אומר שמעון המכבי: לא ארץ נוכריה לקחנו, ולא ברכוש נוכרים משלנו, כי אם נחלת אבותינו אשר בידי אויבינו, בעת מן העיתים בלא משפט נכבשה. ואנחנו, כאשר הייתה לנו הזדמנות, השיבונו את נחלת אבותינו. זה אשכרה נכתב לפני 2190 שנה. עכשיו, אנחנו נגיד מחר ובכל ימי החנוכה בימים מהם בזמן הזה, ואני חושב שזה מבחינתי הסיבה שאנחנו עושים את הערב הזה היום. אנחנו חלק מהיסטוריה ארוכה. אנחנו, גדוד 8194 הוא המשך של המכבים. כל אחד ואחת פה הוא חייל וחיילת של הצבא הארוך הזה של אלפי שנים. ואנחנו כולנו זכינו בחודשיים האחרונים למשהו שסבא וסבתא שלי, ואני מניח הסבא וסבתא של רובכם פה, או הסבא רבא וסבתא, היו יכולים רק לחלום עליו. להיות בצבא הגנה לישראל בארץ ישראל, ולהיות חלק מצבא ולהגן על עם ישראל. זה הזוי. כמה יהודים במשך כל ההיסטוריה זכו ללבוש מדים, להחזיק רובה ולהילחם ולהגן על עם ישראל? בודדים. אנחנו שייכים לקבוצה אקסקלוסיבית בהיסטוריה, ולהרגיש חלק מהדבר המיוחד הזה זה זכות מאוד גדולה. אז הברכה שלי לכולנו שבשבוע הקרוב כשאנחנו נחגוג עם המשפחות שלנו והחברים שלנו את חנוכה, אנחנו נזכור את זה, ואנחנו גם נזכיר את זה לאחים, וככה נמשיך לדבר על המלחמה הזאת שתהיה עוד ארוכה. להזכיר שאנחנו כולנו חלק משרשרת דורות, משרשרת צבאית ארוכה שהצליחה בעבר, ובגלל זה, בגלל האמונה הזאת, בגלל הקשר הזה, אנחנו גם נצליח גם הפעם הזאת. בעזרת השם נעשה ונצליח, ושיהיה לכולנו חג חנוכה שמח. חלק מהנס, בסדר, או חלק מהסיפור של חנוכה זה ההמשכיות, זה לזכור את מי אנחנו ומאיפה באנו, ומבחינתי לזכור את החבר'ה הוותיקים שהקימו את גדוד 8194, זה חלק מזה. אז תודה לכם שהצטרפתם אלינו, ברוך. העונג שלנו. ברוך צור ישועתי, לך נאה לשבח, תיכון בתפילתי, ושמעת נזבח, לתכין מטבח, מצד המטבח. אז אגמור בשיר מזמור, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח.